בית הספר לא השתנה עשרות שנים, אז יצאנו לבדוק מה המורים והעובדים בבית הספר חושבים שצריך לשמור וצריך לשנות. אוקיי, אז מה לפי דעתך צריך לשפר בבית הספר שלנו ובעצם למה? אוקיי, לשפר אולי יותר את הקשר עם השמינית, את המקצועות הגבוהות יותר, כי אין לנו איתם שיעורים ואנחנו לא מגיעים אליהם, ובאסה, כי בא לנו שיהיה לנו איתם יותר קשר ויותר חיבור. אני חושב שצריך להוסיף עוד מגמות לימוד חדשות ומעניינות בבית הספר, כדי לתת לתלמידים יותר מגוון ויותר אפשרויות. זה שכיף לבוא לפה, שהתלמידים פוגשים את החברים שלהם, והם עובדים ביחד, והם עובדים בקבוצות, והם לומדים אחד מהשני. העבודה הזאת היא ביחד, זה הדבר הכי טוב ברוח של הבית ספר. שיש חברות ושיש הנאה לבוא לפה. ויש משהו שאת אולי חושבת שצריך לשמר בבית ספר, שאת כן אוהבת וכן משהו שישאר כמו שהוא? אוקיי, את התלמידים נסיכים, את הצוות מהמם, האווירה פה, ממש כיף פה. כן אוהב בבית ספר? אני אוהב את הכיתה שלי, את י"א-5. אז שמענו מה המורים אומרים, ועל כך שהצד החיובי בבית הספר הוא הקשר החברתי בין התלמידים ובין המורים. יחד עם זאת, יש מקום לשיפור בדמות רענון תוכנית הלימודים ועוד.